מעולם לא ראיתי כל כך הרבה חיוכים. מעולם לא ראיתי כל כך הרבה כפתורים, מקשים, מתגים וכיוצא בזה. כן. אנחנו המילה האחרונה בתחום הטכנולוגיה. וואו. מה זה אומר? אני לא יודע. מה זה אומר? מאחר ולא הוזמנתם ואותנו קצת הפתעתם, תבינו שאנחנו עסוקים מהבוקר עד הערב, עבודה רבה בלי ערב, אבל אנחנו פה משוקרים. וגם לי יש די הרבה עבודה, אני מוסרת הודעה, מקבלת הודעה, אני ממלאת את מקומה של המזכירה. עוד כל מה שרציתם ועוד עוד נו עוד כוח של חשמל, הכל כאן סופר משוכלל, אין לכם מקום איתנו כלל. כבר אפילו לחופשה לא צריך עוד לצאת, עכשיו בנוח הכוסה והבט מוכן מיד על המסך, חזוקן החלום בשילוב של מדינה ומסוג עצמם. עוד כל מה שרציתם ועוד נו עוד כוח של חשמל, הכל כאן סופר משובל, אין לכם מקום איתנו כלל. אני יכול בלי בעיות להפוך פירות למיץ פירות, אני עובד באופן אוטומטי. אני גם כן בשתי דקות עושה ניסים ונפלאות, מחממת ועושה עוגות. כל מה שרציתם ועוד נו עוד כוח של חשמל, הכל כאן סופר משובל, אין לכם מקום איתנו כלל. אולי כדאי שתפקחו עיניים, אנחנו שייכים לשנות ה-2000, אתם נראים כמו מינה ביניים, אין לכם מקום איתנו כלל. שבון.